אוקיי, okay. um, שמעו, <laughs> באמת שאין לי כלום נגד ויגנים. באיזשהו מקום אני גם, לפחות, זה, זה תלוי מאיזה סיבות, יש ויגנים שעושים את זה מסיבות מוסריות, שם יש לי קצת יותר בעיות איתם, כי זה נראה שמטשטש הגבול בין בני אדם לבני חיות. Um, אבל, אבל אלה שעושים את זה, בייחוד אלה שעושים את זה מסיבות נגיד סביבתיות, um, sustainability וכאלה, אני מאוד מעריך את זה. זאת אומרת, אני, אני אוהב את, את הצורה הזו של הקרבה, כי זה, זה לא... מהצד השני, יש פעילים נגד התחממות גלובלית וכל הדברים האלה, שכל המטרה שלהם נראה כמו להרוס לאנשים את ה... את ה מחיה שלהם, ו ובגדול איזושהי דרך לפרק את הקפיטליזם, פחות או יותר. Um, אז אני מאוד אוהב את הרעיון הזה. Uh, אני עדיין חושב שהם מיסגיידד, אני עדיין חושב שהרבה יותר הגיוני פשוט, um, לא יודע, למצוא אולי איזשהו סטארט-אפ שמפתח uh, טכנולוגיה של גידול בשר ומעבדה ולהשקיע בהם. אבל בסדר, you know, to each his own. Um, אז אותם הוויגנים, זה נהיה כבר כל כך דוגמטי, כל הסיפור הזה. Uh, כן, god, CAR, oh, god Almighty, מה קורה? Uh, כן, God Almighty nuance. צודק, זה, זה נעשה, זה לא נעשה בהיקף רחב מספיק. הטכנולוגיה אכן משתפרת של גידול בשר במעבדה. עד היום רוב הבשר שגודל הוא יותר נראה כמו בשר קצוץ. זה לא שגידלו את הבשר במעבדה ואז קצצו אותו. זה פשוט, זה מה שהטכנולוגיה אפשרה בגדול. הטכנולוגיה מאפשרת יותר, זה פשוט בעיה של מחיר. Uh, אני בטוח שלשם אנחנו נגיע. אנחנו בסופו של דבר נגיע לבשר שמיוצר במעבדה, וטוב שכך. זאת אומרת, זה אומר ש... אני לא מדבר עכשיו על סבל על חיות ודברים כאלה. קודם כל, באמת, מבחינה סביבתית, מבחינת ססטיינביליטי, uh, כי, כי זה פשוט דורש המון המון משאבים שחבל לבזבז אותם על זה. Uh, יותר מזה, כשאנחנו מדברים על לגדל בשר במעבדה, אנחנו יכולים להנדס אותו בצורה כזו שהוא יכיל למשל יותר nutrients, חומרים תזונתיים, אנא עריף, nutrients, מכל מיני, אתם יודעים, אני רוצה עכשיו שזה יהיה, שיהיה לו יותר B12, או... פחות שומן או יותר שומן מסוג מסוים. אולי, אולי במקום שהבשר הזה יכיל שומן סטייל, שומן מן החי, אולי הוא יכיל שומן יותר מסוג של שומן uh, מהצומח. סתם למשל, כל מיני כאלה דברים, כן? ששומן מהצומח זה משהו שאנחנו צריכים לאכול וכמה שיותר ממנו. אז, אז באופן כללי, אני חושב שזו הדרך ללכת. Um, ואני מאמין שבאמת לשם נגיע. Uh, פשוט ייקח זמן. גודול uh, מייטי אומר שבדרום קוריאה יש סטארט-אפ uh, שבו יש בניין שמייצר במעבדות תפוקה חקלאית. Uh, אוקיי, זה, זה גם כן uh, אחלה, אחלה פתרון, פשוט. Uh, בואו תבינו, למה בשר הוא כל כך חשוב? כאילו, כן, נכון, את... טכנית, אם, תוק, אם תקחו מספיק תוספים ותאכלו מספיק מגוון, אתם יכולים לחיות בלי בשר, זה בסדר, אבל יש כמה בעיות. קודם כל, בשר זה טעים, כמו שרשם גודל מייטי. דבר שני, בשר הוא... זה, זה, אתם יודעים, מה, מה הכיף בסנדוויץ'? אתם פשוט דוחפים את הכל, מקבלים את הכל במנה כנועה. קטנה כזו, הכל מגובש למקום אחד ויש לכם את כל הניוטריאנס בגוש. בשר זה כזה, אוקיי? Okay? הכל פשוט שם בפנים, מגיע בחבילה קטנה, אתם אוכלים את זה, זה כמו לאכול 50 אלף דברים אחרים, ותראו מה ויגנים אוכלים כדי לקבל את כל מה שבשר נותן, וגם אז הם לא מצליחים. אגב, הסטודנטית אומרת שזה טעים רצח. אז יש uh, סטנדאפ uh, מאוד מפורסם של, uh, אני לא יודע מה, מה זה כל הצפצופים האלה שאני מקבל, אבל בסדר. אני חושב ש... או, או שיוטיוב מנסה להגיד לי משהו או משהו, לא יודע. Uh, בקיצור, אז uh, יש uh, סטנדאפ של uh, טימותי לירי, והוא אומר שמה uh, ש, שיש דבר אחד שהטבעוניים לא, לא מבינים, וזה ש... Uh, בשר, לבשר יש טעם של רצח, ולרצח יש טעם טוב. <אח> אז זה ככה, זה נכון. בכל מקרה, מישהו כאן רשם, זה נהיה שפני ניסוי, קשה לדעת איך זה ישפיע על הגוף. זה, זה לא נכון. הטיעון הזה של, של נגד uh, GMO, נגד uh, Genetically Modified uh, Food, זה לא הטיעון הנכון נגד זה. זאת אומרת, אם, אם אתה בא ואתה גורם לתא לייצר חלבון מסוג מסוים שמייצר חומר מסוג מסוים, אוקיי? ש, שמייצר שומן מסוג מסוים, אתה מסתכל ואתה אומר, אוקיי, אז מה ההרכבים של המזון הזה שיצרתי? יש בו א', ב', ג', זהו, נגמר הסיפור, יש בו א', ב', ג', אנחנו יודעים בדיוק מה א', ב', ג', ג, ג, ג גורמים לגוף שלנו, ואנחנו די טובים בחלק הזה. איפה שיש בעיה ב-GMOs, זה למשל, כש, כשיש לכם uh, uh, הנדסה, GMOs, uh, uh, צמחים מהונדסים גנטית בעיקר. Uh, כשאתם מהנדסים גנטית, סתם למשל, um, זרעים של uh, חיטה, רוב החיטה היום בעולם, היא, או תירס, סליחה, רוב התירס היום בעולם הוא תירס מזן אחד ספציפי. עכשיו, אם, ו, וכמעט ואי אפשר למצוא יותר את התירסים המקוריים הישנים. זאת אומרת שאם, סתם למשל, תבוא עכשיו מחלה, אוקיי, okay, ותתקיף את היבול הספציפי הזה, בגלל שאין יותר ביו-דיוויברסיטי, אין, אין יותר את המצב הטבעי הזה שבו יש איזשהו פעמון התפלגות של... כמה תירסים עם גנים כאלה, וכמה תירסים עם גנים כאלה, ואז כשזה מותקף על ידי מחלה, זה חסין למחלה הזו, הם כולם ימותו. כמו שקרה לבננות, בדיוק כמו שקרה עכשיו לבננות. אז תירס, חיטה, כל מיני דברים כאלה. אבל הטיעון נגד GMO של... זה, זה מה שאני קורא לזה טיעון הזומבי, כן? כי, כי ככה תמיד בסרטים של הזומבים, ככה מ, מ, ניסו לייצר איזושהי תרופה ועשו איזושהי מודיפיקציה על וירוס, והווירוס הזה יצר זומבים. כאילו, אוקיי, בסדר, אבל לא. אז זה בגדול הסיפור. אבל מה שאני רוצה דווקא לדבר כאן, זה הכתבה הזאת לגבי הוויגנים, וזה מסתבר, זה כאן באנגליה, לבורגר קינג יש... המבורגר חלומי, הנער, אל תשאלו אותי למה, אבל יש להם, וזה נראה שלוויגנים יש עכשיו חוקי כשרות. אז אתם יודעים, אז כמו אצלנו, אצל יהודים, שאם אה, נגע בשר בכיור של החלבי, אז זה כבר לא כשר, מסתבר שאוי ואבוי, תחזיקו את עצמכם, אני יודע, אתם תהיו בשוק, תנסו לא להיבהל יותר מדי. אוקיי? Okay, תחזיקו את עצמכם חזק. מסתבר שבורגר קינג הכינו את ההמבורגרים האלה של החלומי באותו מכונת טיגון, פרייר, באותו מכונת טיגון שבה הם מכינים דגים ועוף. זה לא טוב, הוויגנים לא מאושרים, ואשכרה עושים על זה בלאגן. כמובן שעושים על זה בלאגן ב... טוויטר, כאילו, אז לא צריך להתרגש יותר מדי, כי זה פאקינג טוויטר. האנשים היחידים שלוקחים את טוויטר ברצינות, לדעתי, זה המצביעים של הדמוקרטים בארצות הברית, פחות או יותר. <laughs> וזהו. אז, אז זה הכתבה הראשונה לגבי זה.